את רוצה ילדים בשלב מסוים. נכון. גם אני. אוקיי, לעזור. קוראים לי אסף. הבחורה שאני מדבר איתה היא אלה. היא הייתה חברה רצינית הראשונה שלי. היינו ביחד כמעט 3 שנים. מאז הפרידה עברו 2 שנים, ולאחרונה יש לי חברה חדשה, ליהי. משהו שלא סיפרתי לך, זה שיש לי מישהי. עם ליהי יש כבר דיבורים על עתיד משותף. אנחנו רק בני 24, אבל הרעיון של לגדל ילד בקרוב מדליק אותי. אבל האם אני מוכן לזה? מי יכול לענות לי על השאלה הזו יותר טוב מאשר האקסיות שלי? עם אנה הייתי אחרי אלה. שנינו היינו אחרי פרידה, והקשר שלנו התבסס המון על תמיכה. איתה הייתי הרבה פחות מ3 שנים, אבל עדיין היה המון חיבור. פתאום זה נשמע קצר מדי, וכדי שתהיה האקסית שלי, כאילו, זה לא נורא מוזר. זאת קרן, שהייתה ידידה מאוד קרובה שלי במשך 1.5 שנים לפני שהחלטנו לצאת. הזוגיות לא שרדה הרבה זמן, אבל לא הייתה לנו בעיה לחזור להיות ידידים אחריה. אין די הרבה ביחד. סיפרת לך על לידי? סיפרת לי קצת על לי. מה סיפרת? ראיתי אותה, לא תקשרנו, אבל היא נראית מאוד יפה. סיפרת לי שהיא אומנית, וסיפרת לי שנחמד לכם. וזהו, והחלטנו שאנחנו אוהבים אותה, לא? מבחינתי, וכרגע גם מבחינתה, אחרי הלימודים אנחנו רוצים להביא ילדים. אוקיי, שעה טובה. תרמי. קול. אתם חודשיים. זה, כן. זה, אתה תהיה כבר בין איזה 27, לא? שאנו מפחדים מזה פחד מוות. אני חושבת שזה כאילו גם מלחיץ וגם לא הגיוני לתכנן לטווח כל כך ארוך עם מישהי שפגשת לפני 3 חודשים. לא, אנחנו מכירים יותר מזה, אבל חדר זה יותר הגיוני להביא אותם עכשיו? כן. מאשר בגיל 35, 33. ברור, יהיה להם יותר זמן איתך גם. באמת שיש איזה עוד מקום, יהיה להם גם יותר זמן עם סבא וסבתא, ואין להם יותר זמן בפקאמי. כמה ילדים את מדמיינת שיהיו לי? אתה תעשה 3 ילדים. יכול להיות שתהיה לי סבלנות ליותר מאחד? ברור. I can see you with a punch. 2 בנים ובת, הבת תהיה באמצע. הייתה לנו אפילו הסכמה, אני חושב על 4 ילדים, לא? כיום אני חושבת על בן 1 ל-2. יש לי בן או בת? מה את אומרת? אני אומרת שבת. בת. בת? כן, נראה שאתה יותר תאהב את זה פשוט. איך את חושבת שאני אהיה בתור אבא? שאתה תהיה אחלה של אבא. למה? כי אתה ילד באיזשהו מקום. אתה שומר נורא על המקום הזה. זאת אומרת, אתה נורא שומר על הדרימינג הזה של ילדים. אני חושבת שאתה תהיה אבא טוב. אתה תהיה אבא טוב. למה? כי... לא יודעת, ראיתי אותך עם ילדים קצת. אתה תרצה להשקיע בהם את כל מה שיש לך. כאילו... אתה מאוד דואג ומאוד רציונלי. אתה מאוד אוהב אותם. זה בטוח. אתה חושב שאתה רוצה באמת להיות אבא עוד 3 שנים? כן. ואתה מוכן? כאילו... פעם אי אפשר לדעת. צוציקים. עוד חודש זהו, עוד חודש אני מוכן. אז ילד, וילד משנה הכל, אין מה לעשות. כמה קשה זה יכול להיות? עכשיו טיפשים מאיתנו עושים את זה. ולא יהיה לך זמן לעצמך ולכל הדברים הכיפים שאתה אוהב לעשות. או שאני אוכל לעשות אותם עם עוד מישהו. אתה תיקח אותם איתך במנסה ותצלם סרטים, והם ישחו בתוך בריכות כדורים ויראו איתך ביחד מונטי פייתון. שתתכן ותהיה מתוסכל מהם לפעמים במקומות שתסכול זה לא מה שהם צריכים. תגיד, אתה מנסה ללמד אותו משהו, או שזה משהו שנורא רצית שהוא ידע והתלהב מזה, והוא כזה... טוב, מונטי פייתון. אולי תצריך לפתח איזושהי סבלנות מיוחד, כאילו אקסטרה סבלנות כלפי הילדים שלך. מה את חושבת שבאמת יהיה אסור שיעבור ממני לילדים? אני מקצינה את זה, אבל יש לך קצת מן ה... לא אכפת לי להיכנס עכשיו לבניין נטוש למרות שאסור לי, ובעיקר גם קטע של לא אכפת לי מה אנשים חושבים. כי זה מאוד גבוה אצלך, ונראה לי שזה יכול להביא קצת להרסנות. יש להגיד מה שאתה חושב, ויש לגנות את זה ממש, להגיד כל פעם איך זה מגיל, איך תסתפר. לעומת זאת להגיד, אולי מדי פעם, לדעתי יתאים לך יותר קצר. אתה תשגע אותם. תשגע אותם, אתה תהיה הבן אדם עם הכי הרבה תמונות ילדים שיש, להסתובב עם
לא יודעת, דיסק קשיח ניסה עם 60 ג'יגה של תמונות של הילדים שלך, ותשגע את כל מי שיסתובב מסביבך, כי גם התמונות שלך, הילדים שלך יהיו היצירה האישית שלך, ואתה תרצה להתגאות ביצירה שלך. מה את חושבת שהדבר הכי טוב שאני יכול להעביר הלאה לילדים? שאת חושבת שהוא דבר חיובי? יצירתיות. אתה ממש טוב בלהוציא דברים לפועל, גם אם הם out there. פשוט לעשות מה שאתה רוצה. מה עם כימיה שלי עם הורים אחרים או אנשים אחרים בגילי שאני אין להם ילד? אני גם חושבת שתספר המון המון סיפורים. עכשיו סביר להניח שהסיפורים שלך גם יהיו מגניבים, אז זה די משעשע. ותשים את הדגש על תראו איזה אידיוט, כי זה מצחיק. מאשר תראו איזה מושלם, הוא צייר עיגול. אתה צריך להתבגר כאילו בעצמך לפני שיהיה לך ילד. מה אני לא יכול להבטיח כזה דבר? אז יהיה לך ילד מפקר. אני חושב שאני אסתם.